אדם צריך להקטין בעיה. בעיה בלוי שיקטיננה, תקטין בעיה, אל תגדיל בעיה. אמרנו פעם משל שיש בו מוסר גדול ביותר. היה מלך גדול, היה מפונק מאוד, שהמלך הזה היה כל החיים שלו רק תענוגות ותפנוקים. יום אחד היה לו בגרון כאב, היה לו משהו שצרב לו בגרון. מיד הביאו את כל החכמים, את כל היועצים, את כל הרופאים, ואמרו להם, יש לו כאבים בגרון, מה עושים? רופא אחד אמר, צריך לתת שמן. כשאתה שמן, זה קצת שחרר את הגרון, אבל עשה לו כאבי בטן. רופא אחר אמר, חומץ, נתנו לו חומץ, זה גם עשה יותר כואב בגרון, וכך, כל מה שהביאו, כל מיני תרופות, הכל סיבך את הכל. והמלך היה בוכה וצועק יום, יומיים, 3, 4 ימים, בוכה וצועק וקשה מאוד, כואב לו בגרון, כואב לו בגרון, כואב לו בגרון. היה שם איש חכם, הוא אמר, צורב לו בגרון, לא צריך שמן, לא צריך חומץ, לא צריך כלום, תשתה קצת מים זה יעבור. לפעמים אדם הולך ומסבך את הבעיה, חומץ, שמן, בעיה כזו, בעיה כזו, בעיה כזו, תשתה קצת מים. תשתה קצת מים, והמים יעביר את הכל. זה רק מים, זה לא חומץ, זה לא שמן, לא כלום. תפתור את הבעיות, תדעו, 90% מהבעיות הם דמיון, הם לא אמיתי, זה לא אמיתי. אתה מגדיל את הבעיה כי אתה חושב שאתה חשוב אם יש לך בעיה גדולה. תקטין את הבעיה. אם נקטין את הבעיה, 80% מהבעיות בחיים ייגמרו לנו.